וואלה, הרב. יובל, בן כמה אתה? השנה יש 12, עכשיו אני 11. כמה זמן אתה בדייג? היה גן. ואיך הגעת לזה? אבא שלי לקח אותי לנחל, ואז הגענו לים. אוהב? מאוד. אתה תנצח היום? כנראה שכן. יאללה, אני סומך עליך. בהצלחה. תודה. מה המצב? טוב. אתה מוכן? הכל טוב? אתה מוכן להיום או לא? אני יודע, מוכן לים? היה מפתיע כל פעם. משתדלים להיות מוכנים. בהצלחה שלי. תודה. כן, יש על זה פה. בוקר טוב לכולם ובהצלחה מצוות יהודי הים. בוקר טוב, ברוכים הבאים לתחרות הדייג מקיית 2017 בחסות קפטן ג'ק ודוגית. כל התותחים בארץ, מקצה אחד, שני מקצים, 6,000 שקל פרסים, להצלחה. אז ברוכים הבאים לתחרות הארצית לדייג מקיית 2017 בחסות קפטן ג'ק ודוגית. אני עובר בגדול ככה לתקנון, בסדר? היה לכם מספיק זמן לקרוא אותו, לכל שאלות, אבל אני אעבור בגדול. מיד עכשיו יודעים שאם כולוס טרולינג חי, בסדר? אין דפאפים, אין רשתות, אין... יש שני סירות במים, בסדר? שגם מצלמות וגם מפקחות. מי שלא הודיע וחזר איתו לחוף, לא נספר. דגים להודיע רק לישראל ו... אני בוקר טוב, אבי. שש קילו 200. כמה? 6,200. וואלה? אבי שלא תאמן את המשמעות. אתה לוקח תחרות.
כמעט דחף ופמפם ועשה הרבה ונתן הרבה עד שחוסר הזמן הכריע אותו. אז גביע הוקרה קטן לשלומי זינגר, חבר'ה, מגיע לו. תודה לכולם על כל ההשתתפות ועל כל השמירה על נהלים ואיך אומרים, דייג מוצלח שהיה פה. אז יש לנו חתירה, אחרי זה נשיקות, שלומי, יאללה. יש לנו חתירה, מקום שלישי, דורון, עם 1269 נקודות. דורון סופטי. הוא מקבל 500 שקלים. הוא מקבל 500 שקלים מקפטן ג'ק. מקום קניית שלישי. הרבה ציוד היום. אוקיי, מקום שני, עם נצרן, 1760 נקודות, זוהר אשכנזי. ישראל, הידוע בכינויו טוק-טוק. אוקיי, טוק-טוק. מקום שני. והוא מקבל? והוא מקבל מקפטן ג'ק שובר בסך 1,000 שקלים. מקום ראשון, עם לוקוס לבן, 2470 נקודות, תומר בכר. תראה את זה תחת הקיים. זה חתיכת נקודות. בחוץ יבידת אני חייב להסכים מחירה. רגע, תומר, תן לנו. שווה קנייה, בכמה הוא קיבל ישראל? טירה, מקום ראשון, עם לוקוס לבן, 2470 נקודות, תומר בכר. תראה את זה תחת הקיים. זה חתיכת נקודות. בחוץ יבידת אני חייב להסכים מחירה. רגע, תומר, תן לנו. שווה קנייה, בכמה הוא קיבל ישראל? רגע. בפעם הראשונה שיוצאים זוג, בעל ואישה, לדוג על קייק. ואתם תפגשו אותם כי הם לקחו מקום שלישי, אורנה ועקיבא, שלקחו 240 נקודות. אורנה ועקיבא, מוזמנים. כל הכבוד. הם מקבלים שובר מדוגית על סך 500 שקלים. היה פה הפתעה יפה עם מי שראה את הדג האנטיאס הגדול, אבל למרות זה הוא זכה במקום השני. ניב עם 2888 נקודות. מקבל שובר מדוגית על סך של 1,000 שקלים. זה לא גביע, שחר. למה הדג לא מקבל פרס להיכנס לבריחה עם מדברות? שובר על 1,000 שקלים. רגע, אליי, הנה. תראה קצת יותר רחוק, אבי. במקום הראשון, תבוא משם. לוקוס לבן, 3,822 נקודות. הוא מקבל שובר של 1,500 שקלים, מדוגית וגביע, מקום ראשון במודע. כל הכבוד אבי! אבי! אלדד מנצח.